נו, אתם רואים מי חזר אלינו? טרונסמארט לקחו את הרמקולים שלהם, הרמקולים של הבלוטוס שאנחנו כל כך אוהבים, ולמעשה הקטינו אותם בחצי, גם מבחינת העוצמות, גם מבחינת הוואטאג' שלהם. אני הולך יחד איתכם היום לפתוח את הקופסאות, להסתכל על הרמקולים האלו, וביחד אנחנו נגלה כמה הם שווים. אז מה קורה חברים, אני צביקה וברוכה היום לקופטר דיל. פה אני מסקר גאדג'טים וטכנולוגיה, מרמקולים בלוטוס כמו שאתם רואים פה, עד למוצרים מעניינים אחרים שאני חושב שיעניינו אתכם אם הם מעניינים אותי, ואם הם באמת מעניינים אתכם, זה הזמן שלכם לחוץ על הכפתור האדום פה למטה כדי שתירשמו לערוץ וכדי שאני אראה אתכם בסקירות הגאדג'טים הבאים שלי. ותאמינו לי, יש כמה דברים מאחורי המצלמה שאתם לא רוצים לפספס, ואני יודע שאני אומר את זה בכל סרטון, אבל הנה אתם רואים, יש פה כל מיני דברים מעניינים. בפעם בואו נדבר רגע על הרמקולים החדשים של טרונסמארט. אני פתחתי אותם לפני כמה שעות באמת, גם בשרת הדיסקורד שלנו, שם אני מנסה מוצרים אגב במהלך היום, אז אתם מוזמנים גם להצטרף אליו בתיאור של הסרטון, אתם תראו לינק לשרת הזה, כדי באמת לבדוק כמה שווים הרמקולים האלו. עכשיו אני חייב להגיד דבר אחד, אני מאוד אוהב את הרמקולים המקוריים, שעל בסיס הרמקולים האלו טרונסמארט ביססו את הרמקולים הקטנים שלהם. זה באמת אותו מבנה ואותו עיצוב כמו של הרמקול הגדול שראינו, ה-T6, רק בגרסה קטנה יותר, ובמקרה הזה כמו של הפורס או המקס, תלוי איזה דגם קניתם, שהוא פשוט קטן יותר. אבל מה שמעניין פה זה שבעצם הפונקציונליות זהה, עדיין אפשר להשתמש ברמקולים האלו בשביל לבצע שיחות. יש תמיכה בגוגל אסיסטנט, שזה מעולה, אתם יכולים להפעיל את כל הפעולות שאתם רגילים להפעיל דרך העוזר החכם של גוגל, על ידי לדוגמה לחיצה על כפתור אחד ברמקול הזה. ובנוסף לזה יש לכם עדיין את האיכויות של טרונסמארט. הרמקולים שלהם יש להם בס דרייבר מובנה שהוא פשוט מעולה, ואפילו לפעמים בסקירות קודמות גם אמרתי שהוא אפילו טיפה יותר מדי חזק. אחרי שניסיתי את החבר'ה האלו במשך כמה שעות, אני יכול להגיד לכם, גם פה יש את הבאס דרייבר שאנחנו אוהבים מהעולם של טרונסמארט, ואם אתם מחפשים רמקולים קטנים לקחת לכל מקום, שימו עין על שניהם, כי אני עכשיו הולך להגיד לכם מה ההבדל ביניהם, ושניהם מצוינים פשוט. ההבדל היחידי בין הרמקולים האלו המוקטנים לרמקולים הגדולים זה העוצמות. אנחנו מקבלים פה בין 10 ל-15 וואט, תלוי בדגם שקניתם, וזה אומר שזה חצי ממה שיש לכם בגרסאות הגדולות יותר שמגיעים ל-20 ו-30 וואט. אז פה בימין יש לנו את הרמקול 360, שלמעשה מוציא לכם סאונד מכל הכיוונים ב-360. אין לכם כפתור אחד עליו, שזה הכפתור M, שמשנה לכם בין מצבי ההשמעה. אתם עדיין מקבלים את כל הפיצ'רים, כולל האפשרות להכניס כרטיס זיכרון, פלאג של 3.5 מילימטר אם אתם לא רוצים לשמוע את המוזיקה דרך בלוטוס, וכמובן בלוטוס. הרמקולים האלו בנויים לבלוטוס, הם באים מחוברים עם בלוטוס 5, ותוך כלום זמן הם יהיו מחוברים לטלפון שלכם. הסוללות בכל הרמקולים של טרונסמארט תמיד היו משהו מטורף, וברמקול 360 שלהם אנחנו נקבל עד 24 שעות של נגינה, שזה פשוט לא יאומן להתחשב בגודל שלו. פלאג הטעינה שלנו הוא USB-C, שזה כבר הופך אותו למאוד מעודכן. אתם גם כמובן מקבלים איתו את כל הכבלים שאתם צריכים, שזה כבל הטעינה והכבל 3.5 מילימטר. ואפילו את הרצועת שרוך הזאת שתוכלו לקשור לתיק. אבל הרמקול הזה מביא את הנתונים שגם היה לכם ברמקול הגדול יותר, ויש לכם פה את ה-IPX6, שזה בעצם דירוג הגנת ממים על גבי הרמקול הזה. זה אומר שאתם יכולים להשפריץ עליו מים או בגדול להיות איתו בגשם ופשוט לא יקרה לו כלום. עכשיו בואו נשמע אותו בפעולה, אני אחבר אותו רגע לטלפון שנייה לפני שנעבור לרמקול מיני הקטן השני של טרונסמארט. כמו ששמעתם, זה לא באמת מעביר לכם את האיכויות כמו שאני שומע אותם, כי אני מן הסתם ליד הרמקול ואתם שומעים את זה דרך המיקרופון שלי. אבל בשורה התחתונה אני חייב להגיד דבר אחד, אני מאוד אוהב את הסאונד שיוצא מהרמקול הזה. מצד שני אני מכיר את הרמקול הגדול יותר, שיש בו פשוט טווח דינמי יותר גדול, כי ככה זה עובד ברמקולים. אבל בשורה התחתונה יחסית לגודל, הרמקול הזה הוא כנראה הרמקול הכי טוב ששמעתי בגודל הזה. ואני ממש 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 נהניתי לשמוע איתו במהלך היום. ועכשיו בואו נבדוק רגע את הרמקול השני של טרונסמארט, זה ה-T2 פלוס. אגב, הדגם הקודם שהסתכלנו עליו היה ה-T6 מיני, כמו ה-T6 הגדול שהיה. בואו נפעיל אותו ונראה איך הוא נשמע.
אחלה. תשמעו, אני אוהב את שניהם. בתכלס אני אוהב מאוד את שניהם. שניהם יחסית לגודל נותנים ביצועי סאונד יחסית טובים. גם פה אנחנו רואים בס מחוזק, כמו שטרונסמאט יודעים לעשות, אגב, ברמקולים שלהם. משהו מעניין ברמקול הזה, מן הסתם, זה שהוא כיווני מול רמקול כלל כיווני. אז אם אתם רואים את עצמכם יותר הטיפוסים האלו ששמים את הרמקול באמצע בשביל כולם, לכו על ה-360, ואם אתם רוצים משהו לשים על השולחן שהוא מכוון אליכם, לכו על הרמקול הזה. אני חושב שהכיווניות פה מוסיפה לו גוון שאני אישית טיפה יותר אוהב אפילו מהרמקול הזה. דבר אחד שאני חייב להגיד, גם הרמקול הזה יש לו את השקל הזה פה בחלק התחתון, שזה גם משהו שיכול להיות מעניין לקשור אותו לצורך העניין לתיק. מעבר לזה גם הסטנד עצמו. מבחינת הוואטג' יש פה הבדלים בעוצמות בין הרמקולים. ב-T2 פלוס יש לנו שני רמקולים של 10 וואט, וב-T6 מיני יש לנו רמקול אחד בעוצמה של 15 וואט. חוץ מזה, ב-T2 יש לכם דירוג הגנת מים של IPX7, אז אם אתם רואים את עצמכם מגיעים למצבים שבהם יש לכם הרבה מים בסביבה, כנראה שבכל זאת הייתי הולך על הדגם הזה. בשני הרמקולים האלו יש פיצ'ר מאוד מאוד מיוחד, שמאפשר להם להתחבר לרמקול נוסף מאותו סוג, כדי להפעיל בעצם את השמע שלכם בסטריאו, שזה משהו ממש מגניב, אני חייב להגיד, וכבר ראיתי אותו ברמקולים החדשים של טרונסמארט. אנחנו רואים אותו פה גם בדגם המיני, מה שמאפשר לכם בגדול להזמין שניים כאלה לצורך העניין, ואז באמת לקבל שמע בסטריאו כמו שצריך עם העוצמות האלו. אז אם אתם כבר מזמינים אחד, אולי בעצם שווה להזמין לכם שניים. שימו לב רק לעניין הזה, אני ניסיתי לחבר משני הדגמים השונים ביחד אחד השני, זה לא בדיוק עובד, הם צריכים שניים מאותו דגם, אז או שתזמינו שתיים כאלו, או שתזמינו שתיים כאלו, מה שנוח לכם. מבחינת שיחות, אפשר גם כמובן לבצע שיחות עם שני הרמקולים האלו, עשיתי את זה במהלך היום, דיברתי לפחות ב5 שיחות טלפון איתם, שומעים מעולה, שומעים אחלה, אפשר בקלות לשים את זה על השולחן ולנהל שיחות טלפון, שומעים גם אתכם מעולה, אפילו הציעו לי בדיסקורד, החברים בדיסקורד, להשתמש בזה בתור דיבורית לרכב, שזה גם איזשהו רעיון. סך הכל באמת אחלה רמקולים, קטנים כמובן, ואם יש לכם תקציב, תסתכלו גם בכפתור אייפו למעלה, אני אשים לכם את ההמלצה שלי לרמקול טרונסמארט יותר גדול ויותר מסיבי, כי יש להם רמקולים באמת מטורפים. אם נהנתם מהסקירה הזאת פה מצד ימין, יש לכם אפשרות לראות שתי סקירות של טרונסמארט שאני בטוח שתאהבו, אם אתם אוהבים או מחפשים רמקולים בלוטוס כמו הרמקולים האלו, רק עוצמתיים יותר, ואת האפשרות לראות אותי מדבר באנגלית ומספר על המוצרים של טרונסמארט פה באנגלית, את האפשרות לראות אותי טס מסביב לעולם בערוץ גיימרדיל פה למטה, ואני מקווה שאני אראה אתכם בסקירות הבאות. אני הייתי צביקה, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.